ועכשיו לנושא הבא, שפעת, אחת המחלות הכי שכיחות בעונת הסתיו והחורף. כדי לשמוע מהי בדיוק אותה מחלה ובעיקר, איך להימנע, נאמר שלום לפרופסור אורי רוגובסקי, מנהל מחלקה פנימית במרכז הרפואי תל אביב. שלום דוקטור רוגובסקי. שלום לך. פרופסור רוגובסקי. פרופסור. תודה שבאת. בשמחה. שפעת, למה אנחנו צריכים לדאוג משפעת? שפעת זה למעשה וירוס שבאנשים בריאים גורם למחלה קשה יחסית וממושכת, לרוב בלי סיבוכים. אבל זה מחלה שמשביטה, משביטה מעבודה במשך שבוע, בערך סדר גודל של שבוע, חום גבוה, הרגשה מאוד לא טובה. ובאנשים בריאים, זה רק פוגע בימי עבודה. אבל בייחוד בילדים צעירים ובאנשים מבוגרים, או אנשים עם מחלות רקע שונות או דיכוי חיסוני, המחלה הזו נוטה להסתבך באחוזים הרבה יותר גבוהים, ובמקרים לא מבוטלים, גם להוביל לסיבוכים, לאשפוז ממושך ואפילו למוות. זו מחלה שגורמת למוות, מעריכים כל שנה במקרים הרגילים, בסגור של בין כמה עשרות אלפי למאות אלפי אנשים בשנה נפטרים מסיבוכי השפעת. ובשנים שיש זנים יותר אלימים ויש פנדמיות, מגיפות יותר רציניות, זה לפעמים מגיע למספר מאות אלפים עד מיליונים בעבר הרחוק. זאת אומרת, מספרים אדירים באוכלוסיות מוחלשות. מי זה בדיוק האוכלוסיות המוחלשות האלה? האוכלוסיות המוחלשות זה בעיקר כאלו שמערכת החיסון פגועה, שזה בעיקר ילדים קטנים עד גיל שנתיים, שהם יותר חשופים, מערכת החיסון שלהם עדיין לא התפתחה. אנשים מבוגרים, לא בדיוק מוגדר רגיל, זה לא מספר, אבל 50, 60, 80? מאזור גילי ה-60 הסיכון הולך ועולה בצורה משמעותית, וכל מי שיש לו מחלות רקע, בייחוד מחלות שקשורות לדרכי הנשימה, לדוגמה חולי אסתמה, חולי COPD, חולים מחלות לב, סוכרת, וכמובן דיכוי חיסוני, כל מי שיש לו איזושהי היסטוריה של סרטן, טיפולים כימותרפיים, או כל מחלה או טיפול של מחלה שפוגע במערכת החיסון ומקטין את היכולת של הגוף להתמודד עם המחלה הזו, שהיא לא קלה גם באנשים בריאים. בריאים, לא נעימה. לא נעימה ולא קלה, כן. בוא נדבר קצת על החיסון. החיסון הזה, שהוא כל כך מומלץ, הוא בעצם קונטרוברסלי כשמדברים עם אנשים מהרחוב. נכון. מה בעצם מעורר את התנגודת הזאת ולמה כן חשוב להתחסן? יש הרבה שמועות לגבי החיסון שלמעשה הם לא מבוססות. החיסון עצמו הוא חיסון של וירוס מומת, ולכן ברגע שנותנים אותו לכל בן אדם, החיסון לא יכול לגרום למחלה. הרבה אנשים אומרים תמיד, ואומרים גם לי, התחסנתי, למחרת הייתי חולה. הייתי חולה, או באותו חורף הייתה לי שפעת. אז קודם כל צריך להבדיל בין שפעת לבין מאות וירוסים אחרים שגורמים, שנקראים הצטננות. שפעת זה וירוס מסוים שגורם למחלה הרבה יותר קשה. ורוב האנשים שמתחסנים לא יכולים להיות חולים, כי זה וירוס מאומת מהחיסון. כן יכולות להיות תופעות לוואי קלות ביום, יומיים אחרי, של טיפה כאב מקומי או טיפה אודם במקום ההזרקה, ולפעמים כן תחושה כללית של חולשה או משהו מינימלי וקטן מאוד וזניח ביום או מקסימום יומיים אחרי החיסון. לא יכולה להיות מחלה, והחיסון עצמו מגן באחוזים מאוד גבוהים כנגד הזנים שנכללים בחיסון. וכאן הקאץ'. וכאן הקאץ'. למה קאץ'? כי וירוס השפעת זה וירוס שעובר כל הזמן מוטציות. וירוס חכם. שנה, כן, וירוס חכם, יש מספר, יש כמה סוגים של שפעת, בעיקר אנחנו מדברים על A ו-B, שהם גם אלה שנכללים בחיסון. יש מספר זנים, כל שנה בדרך כלל מגיעים מספר זנים, מגיעים זנים אחרים, כשלמעשה את החיסון בונים לפי הערכה, אילו סוגי שפעת, אילו זנים יגיעו. מתוך מה שהיה בחצי שנה האחרונה, בחצי הכדור הדרומי, מעריכים מה יגיע אלינו, לפי זה מכינים את החיסון ומחסנים. לא תמיד פוגעים. לא תמיד. לרוב פוגעים ברוב הזנים שמגיעים. לפעמים מגיע בעונת שפעת אחת, יותר מזן אחד מגיע לישראל, אם אנחנו מדברים על ישראל. ולרוב החיסון כולל את חלק מהזנים, או את רוב הזנים שהגיעו, אבל לא תמיד את כולם. לפעמים נוצר בדרך או עבר מוטציה ומגיע זן חדש שלא נכלל בחיסון, ואליו גם מי שקיבל את החיסון לא מחוסן. ברור. ולקראת סיום רק לברר, האם החיסון יכול להציל חיים? בהחלט. מכיוון כמו שאמרנו, השפעת מלווה באחוזים לא קטנים של תמותה בסופו של דבר, אז החיסון הוא בהחלט בטוח, ללא שום תופעות לוואי משמעותיות, ומציל חיים ללא שום ספק. תודה רבה, לכו להתחסן. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר goodies.tv.